אני רוצה להגיד לכם משהו. כשבן אדם רוצה להיות יעיל, מה הוא עושה? זורק, מפזר את כל הדברים מהצדדים, מתרכז במשהו אחד. תפוס איזה נקודה אחת ועליה תעבוד. גם בעבודת השם. אתה רוצה עכשיו, בן אדם מתפזר, עובד על הגאווה, עובד על הענווה מצד אחד, עובד על הכבוד, על הקנאה, על השנאה, על השמחה, עובד על כל מיני מידות. אתה רוצה להיות יעיל? תתרכז במשהו אחד. תפוס משהו אחד, איתו תעבוד, איתו תלך עם עבודת השם. וכן, זה בכל דבר ודבר. אתה רוצה להיות מקצועי? תלמד איזה מקצוע אחד. ברגע שאתה מתפזר, זהו, הכל הולך. תדעו לכם, אחים יקרים, לפעמים בן אדם נכנס לחולשה. למה? הוא אומר, שמע, אני עכשיו צריך להשיג איזה עבודה, אבל זה ייקח לי כמה חודשים. לפעמים הוא חושב על העבר, מה יהיה בעבר, מה, איך אני הייתי ואיך אני אתקדם. כל הזמן בן אדם מנסה, הוא אוחז בכמה קצוות, עבר הווה עתיד. דיברנו על זה כבר פעם. אתה רוצה להיות יעיל? תתרכז בהיום. היום, מה היום אני עושה? מה היום אני מרוויח? עזוב מחר. היום היית בתפילת ערבית? הרווחת. היום הצלחת לשמח איזה יהודי? הרווחת. מה היום אתה עושה? היום למדת 3 שעות תורה? הרווחת. היום הצלחת לעשות הפרשת חלה? הצלחת, הרווחת. היום הצלחת, השבת הזאת, עזבי שבתות אחרות, קמתי מאוחר, לא עשיתי קידוש, שכחתי אותה בכלל מהתפילה, שכחתי בכלל מאשתי בכלל. כל אחד יש לו את העניינים שלו. אבל מה היום הרווחת? אם אתה תתרכז, רק בהיום. לפעמים בן אדם חושב על העבר, קבל חלישות הדעת. אתה יודע מה הייתי פעם? אבל פעם היה לך יותר אמצעים, פעם היית בלי ילדים, פעם היה לך יותר כוח, פעם היה לך יותר כוח רצון, אז היית מצליח ללמוד הרבה זמן, היית מצליח לעשות בעסקים שלך הרבה תפוקה, הרבה עבודה, הרבה הצלחה היה לך. אבל אל תחשוב על העבר, גם אל תחלום על העתיד. תחיה את היום. אתה רוצה להיות יעיל? תחיה את עכשיו, יותר מזה. גם ביום יש שעות. בבוקר היה לך שמח, בצהריים כבר כל הפרצוף שלך מתעקם. מה, ואני לא הצלחתי פה. אם אדם חי את העכשיו, את העכשיו, לא רק שהתפוקה שלו תהיה הרבה יותר טובה, גם הוא יהיה יותר שמח, יהיה יותר מאושר. כי כל הזמן הוא לא יחשוב קדימה ולא אחורה, אני יחשוב מה עכשיו אני יכול לנצל. בן אדם עכשיו יכול לנצל מצוות תפילין, הוא ינצל אותה ב-100% ויכניס לזה שמחה. בן אדם עכשיו יכול לנצל איזה משהו רוחני או אפילו משהו גשמי. אתה עכשיו נמצא באיזה, לא יודע איפה, בצפון. עכשיו אתה יכול לנצל את הזמן שלך, את התפילות שלך. התפילה היא לא חוזרת ריקם. יש לך תפילות מסוימות בשעה, יש זמנים תפילה. עכשיו אתה יכול להתרכז רק עכשיו בתפילה. תפילה של היום זה לא תפילה של אתמול, ולא תפילה של שלשום, ולא תפילה של עוד שבוע. כי רק עכשיו אתה יכול להרוויח את התפילה הזאת, רק עכשיו יש עת רצון מיוחדת. לפעמים יש עת רצון, כתוב בלוחות שנה, יש עת רצון מיוחדת בחודש אב, בשעה כזאת, בשעה כזאת, כזאת וכזאת. היום הזה לא חוזר. אותו דבר אם אתה תייחס את החשיבות לימים שלך, שהיום הזה לא יחזור, לא יחזור. והיום אתה צריך לנצל אותו עד הסוף. אז גם אם לפני חצות אתה תלמד איזה 2 דקות תורה, או שאתה עכשיו תעשה איזה חסד עם איזה יהודי, או שאתה תעבוד על השמחה, או שאתה עכשיו תקנה שוקולד ותאכל אותו ותסתמך מזה, זה עבודת היום שלך, היום הזה לא יחזור, וביום הזה הרווחת. זה היעילות, למרכז את עצמך לאותה נקודה, לאותה שעה, לעכשיו.